שלום לכולן, ברוכות הבאות למפגש היומי שלנו, המפגש של עיניים על עזה. אנחנו פשוט נתחיל. היום מתארחת אצלנו עורך דין רעות שער, מנהלת המחלקה לזכויות האדם בשטחים הכבושים באגודה לזכויות האזרח. האגודה, אנחנו יודעות, הגישה מספר עתירות לבג"ץ בעניין מניעת סיוע הומניטרי לאוכלוסיית עזה, אך היום רעות תאיר בפנינו היבט אחר של עבודתה, כזה שכמעט לא עסקנו בו, לא הקדשנו לו דיון עד כה, וזה עבודתם של ארגוני החברה האזרחית בתוך עזה עצמה. אז תודה רבה לך רעות שבאת לשוחח איתנו היום, ואנחנו מחכות לשמוע. צהריים טובים כולם. אני רוצה ככה קודם כל להסביר למה בחרנו לעסוק בנושא הזה היום, מתוך העובדה שאנחנו, האגודה לזכויות האזרח וארגוני זכויות אדם נוספים, עסוקים מאוד בפשעי מלחמה שמתבצעים בעזה, במצוקה ההומניטרית, בוודאי ובוודאי בימים האחרונים, בתקיפה על העיר עזה וההשלכות הקטסטרופליות שלה, אבל כשדיברתי עם ליאור לפני מספר שבועות, אז הבנתי שכבר היה בפורום הזה עיסוק בנושאים שעתרנו לדבר עליהם, בסיוע ההומניטרי, בבתי החולים, במניעת טיפול רפואי ובנושאים אחרים, והיה חשוב לי דווקא להאיר את גדולת הנפש והפרואקטיביות המאוד מרשימים שעדיין קיימים בעזה, בלי לעשות פינק וושינג בשום צורה ואופן, אבל אני חושבת שזה עדיין מרשים מהבחינה המעשית והאנושית להבין ולראות כמה אנשים וכמה ארגונים בעזה ממשיכים לפעול כדי לנסות לסייע לאנשים מסביבם עם המצוקות הבלתי נגמרות. ורצינו להעיר גם את הפן הזה. קצת מזכיר לנו סיפורים שאנחנו מכירים על גדולה אנושית מהגטאות, ממחנות הריכוז, מכל מיני קטסטרופות אנושיות אחרות, עם ובלי להשוות זה לא משנה, אבל זה משהו שגם צריך להתייחס אליו. דיסקליימר אחרון, אני אגיד שאני אציג פה את הפעילות של הארגונים, חשוב לי להציג אותה כשלעצמה, אין פה איזושהי אמירה שהפעילות הזאת מצליחה במידה ניכרת להקל על המצוקה או להקל על האסון ההומניטרי שמתרחש ברצועת עזה. בוודאי אין יכולת כזאת, אני לא במיוחד אוהבת את הניסיון להציג את תושבי עזה כאילו הם חסינים בפני מה שעובר עליהם או מה שקורה להם, אבל אני חושבת שצריך להראות גם את הצד הפעיל של העניין. אני אגש לגופם של דברים. אז אני התוודעתי לעובדה שבעזה פועלים הרבה מאוד ארגוני סיוע מקומיים, שממש ארגוני גראסרוטס, הם ארגונים של אנשים מקומיים הקימו מתוך פעילות קהילתית או מתוך יוזמה שלהם, דרך פורומים של ארגונים שהאגודה לזכויות האזרח וארגונים ישראלים אחרים חברים בו, יחד עם ארגונים בינלאומיים וארגונים פלסטינים. הפורומים האלה פועלים ביחס לגדה וביחס לרצועת עזה. זה נקרא, יש קלאסטרים, זאת אומרת קבוצות שמתכנסות לפי נושא. יש קבוצה שנקראת Legal Task Force, שחלק מהארגונים שאני אדבר עליהם היום חברים בה, ואנחנו נפגשים פעם בשבועיים לאורך המלחמה. כל פעם שהמצב מאוד מאוד חמור, אני אומרת לעצמי, בוודאי היום הם לא יעלו, או בטח הם יגידו שהם נאלצו להשבית את הפעילות שלהם. וכל פעם מחדש אני נדהמת לראות עורכי דין והעובדים הסוציאליים והעובדים הקהילתיים ואנשי הרפואה וכל הקולגות שלנו שעובדים בארגונים האלה ממשיכים להצטרף לפגישות, לפעמים על רקע רעשי הלחימה, ולספר איך הם מסתגלים ואיך הם ממשיכים לעבוד. וזה מה שרציתי לחלוק איתכם קצת מידע עליו היום. אני מניחה שמי שירצה יוכל לקבל ברשת עוד מידע על איזה ארגון שהוא רוצה וגם לתמוך בהם דרכים אחרות. אז הנושאים שבהם אנחנו רואים הרבה פעילות של ארגוני חברה אזרחית בעזה מנויים פה בשקופית הזאת. יש לנו סיוע משפטי,
סיוע חומרי במזון, בכסף, סיוע רפואי ופארה-רפואי, ארגוני חילוץ והצלה. יש לנו ארגונים שמתמחים במה שנקרא site management, במחנות פליטים ועקורים שמוקמים ומוזזים ברחבי הרצועה. ארגונים שמתמחים בתמיכה פסיכוסוציאלית ונפשית, ויש בתוכם לא מעט ארגונים שמתמחים בסיוע סוציאלי ופארה-רפואי ספציפית לנשים ולילדים, אני אתייחס לזה תכף בהמשך, וארגונים שעוסקים בתשתיות, בפינוי פסולת ובסיכונים סביבתיים שאנחנו יודעים שהם נרחבים מאוד לנוכח היקף ההרס ברצועת עזה. הארגון הראשון שאני רוצה קצת לדבר עליו הוא ארגון ההגנה האזרחית הפלסטיני. זה בעצם ארגון שהוא מקביל של מכבי האש ברוב המקומות, הוא עוסק בכיבוי אש ובהצלה. מאז שפרצה המלחמה, גם בסבבי לחימה קודמים, אבל באופן חסר תקדים במלחמה מאז 7 באוקטובר. העובדים של הארגון הזה נקראים לאחר כל הפצצה לאתר ההפצצה, מעמידים את עצמם בסיכון מאוד מאוד משמעותי ומנסים לחלץ ולהציל פצועים, נפגעים וגם גופות של הרוגים מתחת להריסות או מתוך השרפות או בהתאם לנסיבות של התקיפה. והארגון הזה דיווח נכון לחודש יוני על כך ש113 מבין העובדים שלו, שחלקם עובדים בשכר וחלקם מתנדבים, נהרגו במסגרת תקיפות ישראליות. זה המקום להגיד שעובדי סיוע ועובדים הומניטריים אמורים להיות מוגנים מפני תקיפה, בכלל אזרחים אמורים להיות מוגנים, אבל עובדי סיוע הומניטריים אמורים להיות מוגנים בהוראה ספציפית שמתייחסת אליהם. צריך לאפשר להם לעבוד ולהציל חיים ולפנות פצועים ולהגיש סיוע, אבל לצערנו הרב הנתונים מלמדים על סדר גודל של 500 עובדי סיוע שנהרגו מאז תחילת המלחמה. אני אגיד שהנתון הזה הוא נתון מוערך בגלל שיש הרבה חוסר עקביות באיך אנחנו מגדירים עובדי סיוע. יש גם עובדים סוציאליים שיכולים להיות מוגדרים ככאלה, עובדים שהם בתפקידים יותר רשמיים, אז זה הסדר גודל, כאשר כ-80-85% מסך כל העובדים שנהרגו הם עובדים מקומיים, עזתים פלסטינים, והיתר הם עובדים מארגונים בינלאומיים, זאת אומרת אזרחים זרים שהגיעו לעזה למטרה הזאת ונהרגו בשירות. יש כאן עדות של אחד העובדים של ההגנה האזרחית הפלסטינית, שמספר בעצם על שגרת העבודה שלהם, איך הוא מגיע לתחילת המשמרת ורואה שיש להם מספיק מים, אבל רכבי החילוץ והסיוע לא תקינים, נפגעים בהפצצות, המצברים שלהם ריקים, אין להם מספיק דלק. לציין שישראל לא אפשרה להכניס לרצועת ציוד תיקון וחלפים, לציוד ההנדסי שההגנה האזרחית זקוקה לו כדי לחלץ פצועים והרוגים מתחת להריסות, דבר שמשליך ישירות על היכולת של הארגון הזה להציל חיים. יש פה גם התייחסות של העובד הזה בשם רדואן, זו כתבה שהתפרסמה בתקשורת הבינלאומית, שהוא מספר על הדאגה של המשפחה לו, שהמשפחה שלו נמצאת במחנה העקורים והוא יוצא לרדוף אחרי ההפצצות, וכשידוע שהרבה מהעובדים האחרים מסכנים את עצמם וגם מוצאים את מותם בפעילות, והוא מספר שהוא כבר לא משתף את המשפחה והילדים באירועים שהוא חווה, והוא רוצה לגונן עליהם במידת האפשר, למרות שהם חווים את הקשיים בעצמם ועל בשרם.
הארגון השני שאני רוצה לספר עליו הוא ארגון יחסית מוכר, נקרא PCHR, הארגון הפלסטיני לזכויות אדם. הוא ארגון שמציע בעיקר סיוע משפטי, ומרכז הפעילות שלו ומקום ההקמה שלו ברצועת עזה, פועל היום גם בגדה המערבית. ארגון יחסית ותיק, שגם מתעד וגם מנטר וגם פועל משפטית ברמה העקרונית, ברמה של הליכים עקרוניים, וגם ברמה של סיוע משפטי פרטני, והוא ממשיך לעבוד ברצועת עזה גם היום לאורך כל המלחמה. כמו שאמרתי, בתחום זכויות האדם והפרת זכויות אדם על ידי כוחות הכיבוש, אבל גם בשורה של תחומים משפטיים אחרים. משהו שמאוד הפתיע אותי לאורך המלחמה כשאנחנו נפגשים עם הקולגות הפלסטינים שלנו, זה שיש שם עיסוק רב מאוד בנושאים של יום יום שאולי לא היינו מצפים שיעסיקו, אינטואיטיבית לא היינו מצפים שיעסיקו מאוד אנשים שנמצאים תחת לחימה כל כך כבדה ובמצב של אסון כל כך כבד. אבל תושבי עזה גם נדרשים למצוא פתרונות לכל מיני מצבים מעשיים, למשל לילדים שנולדו ואין שום דרך או אין דרך פשוטה להשיג עבורם תיעוד לזה שהם קיימים, תעודות לידה, תעודות זהות, לרשום אותם. מהצד השני של המטבע, אנשים שנהרגו או נפטרו וצריך להשיג תעודות פטירה ומסמכי ירושה. הנושא של מקרקעין וזכויות קניין, על אף שרוב בנייני המגורים בעזה נפגעו במידה כזאת שהם לא יכולים להיות מאוכלסים או נהרסו, יש עיסוק בזכויות מקרקעין ובאיך אנחנו משחזרים את המרשם בנוגע לזכויות שלי אחרי שישראל השמידה את רוב מרשמי המקרקעין והמרשמים האזרחיים ברצועה בהפגזות שלה, כי היא מייחסת גם את הפונקציות האזרחיות של השלטון בעזה לחמאס. כל הדברים האלה תופסים חלק ניכר מסדר היום של הארגונים, וזה היה משמעותי במיוחד בתקופת הפסקת האש, כשהארגונים כבר התחילו לבנות לעצמם תוכניות על איך בעצם מיישבים מצב שבו יש מגרש שהיה עליו בניין שחיו עליו 10 משפחות והמגרש הזה הרוס, איך מקימים להם בעצם הוכחה לזכויות הבעלות שלהם ואיך מקימים להם דיור חלופי. רות, אז הזמן קצר, של החלק הזה של המפגש שלנו כבר אני, למעשה אוקיי, הסתיים. אז אוקיי. אני יכולה אז עוד כאילו דקה תסיימי רק בדקה להכיר ואז את כן, אנשים ירצו לשאול הארגונים שאלות. האחרים. 100%. אז דיברנו על המרכז הפלסטיני לזכויות אדם, אני מדלגת על העדות של העובדים שלהם. מאוד חשוב לי לספר על ארגונים שעוסקים בזכויות נשים. אז וופק הוא ארגון אחד שמגן על נשים, יש עדיין מקלטים לנשים נפגעות אלימות בעזה שנאלצים להעביר אותם ממקום למקום בגלל הלחימה והקירות, ממשיכים לדאוג להגנה ולבריאות הנפש של נשים נפגעות אלימות מגדרית. ג'ינה הוא ארגון נוסף שעוסק ספציפית בהענקה לנושא ענק עם חשיבות מצילת חיים ברצועת עזה, ארגון שנרשם בסקוטלנד מסיבות שלא ימנעו ממנו מימון בגלל חוקים שונים למניעת מימון טרור. אנחנו רואים פה סטיקר של גיוס כספים לאגודה הזאת באמצעות מכירת אומנות בסקוטלנד. PMRS זה ארגון שהוא קצת מקביל למגן דוד אדום הישראלי, אבל הוא פועל כעמותה, כנון פרופיט ולא משהו ממוסד ורשמי. בעצם עוסק בכל הפונקציות של רפואה ציבורית ברצועת עזה, כדי למלא את הוואקום שנוצר כשבתי החולים קורסים או קוראים תחת הנטל של חולים קשים, פצועים, כתוצאה מאירועים מרובי נפגעים. והארגון, אני חושבת האחרון, הוא Youth Vision Society ברצועת עזה, שהוא גם ארגון מקומי שצעירים הקימו. הוא עוסק גם במניעת אלימות מגדרית, אבל גם בשורה של נושאים אחרים, בסיוע לאוכלוסיות פגיעות. זהו. זה החלק תודה האחרון, היה רבה ממש רעות, בקצרה. זה מאוד, זה מרתק לשמוע על זה ובאמת לקבל תמונה על האקטיביות של העזתים, גם, כלומר לא רק כמושאים של השמדה
בלתי פוסקת, אלא גם הכוח, ה-resilience, וקשה לתאר מה זה להיות מישהו שבאמת, כמו שאמרת, עובד בתנאים בלתי אפשריים. לא נשאר לנו הרבה זמן לדיון, ואני בטוחה שיש שאלות ואתם מוזמנים לכתוב אותם בצ'אט. אנחנו נשמח אם תסכימי להעלות את המצגת לאתר שלנו, ואנשים יוכלו לקרוא בטח. את העדויות ולהתרשם עוד מהעבודה של הארגונים. אולי את מוכנה לספר לנו קצת, עד שהשאלות יגיעו, על האינטרפייס של המפגשים האלה ביניכם? איזה סוג של עבודה משותפת יש? איזה סוג של... כן. כן. אז באמת יש התארגנות שמתבטאת גם במפגשי חירום ובמפגשי אד-הוקים, אבל גם במפגשים קבועים שהם פשוט, הם כמו זום, מפגשי מיץ, שכל הארגונים מוזמנים אליהם, ואנחנו עוברים בכל פגישה כזאת לפי נושאים, תתי נושאים, כשזה זכויות דיור ומקרקעין, מדברים על הגנה, על שורה של נושאים שקשורים לסיוע הומניטרי, ובעצם כל ארגון שעובד בתחום סוקר את הפעילות שלו ומה התחדש, וגם מספר מה הוא עושה, אם זה מהפן המשפטי או מהפן המעשי בשטח כדי לסייע לאנשים, איך הוא פועל. הארגונים מדווחים איך הם מתאימים את עצמם למצב בשטח ואיך הם עובדים, וככה אנחנו מתעדכנים ומשתפים פעולה. יש כאן שאלה באמת שנוגעת לאפשרות, איך אפשר לעבוד בתנאים הבלתי אפשריים האלה, כן. כשהתקשורת מנותקת, כשיש את העקירה ההמונית, את ההרג כן. הבלתי נתפס. אז באמת זו שאלה שמתמיהה ומדהימה גם אותי. הארגונים מדווחים על זה שבשלבים מסוימים של לחימה, כשיש לחימה מאוד אינטנסיבית, הם יעברו לעבוד במה שהם קוראים לו מצב שנת חורף, hibernation mode. זאת אומרת שפשוט העובדים שלהם בעצמם הם עזתים, ובעצמם הם נעקרים מביתם ונאלצים לעבור או להימצא במחנה עקורים, או לעבור מאזור לאזור, והם פשוט עושים את העבודה שלהם במקום שהם נמצאים. זאת אומרת, הם פוקחים עיניים ואוזניים במקום שהם נמצאים, מתחילים לסייע לאנשים סביבם, זאת מתכונת אחת. המתכונת השנייה שהם עובדים זה סיוע מרחוק. זאת אומרת, למשל הארגון האחרון שדיברתי עליו, שמסייע לאנשים נפגעות אלימות, או מסייע בטיפול בילדים, בהדרכה בתחום התפתחות הילד, יפתח איזשהו קו ויתחיל לסייע לאנשים או באמצעות שיחות טלפון או באמצעות זומים. אותו דבר לגבי ארגון זכויות האדם, הארגון המשפטי הראשון שדיברנו עליו, אז במקום להיפגש עם אנשים פיזית עושים היוועדויות מרחוק. אני חושבת שהדבר באמת הכי משתק שיכול לקרות זה מה שאנחנו שומעים שקורה גם היום, זה ניתוקים של התקשורת, ובמצבים כאלה גם היכולת של ההגנה האזרחית לתאם ולהגיע לאתרי התקיפה, לאתרי האסון, לחלץ אנשים, היא מאוד מאוד קשה, וגם כל שאר השירותים מושמטים או כמעט מושבתים. כן. איילת שואלת כאן בפרט על עמותות לבריאות הנפש, ואולי על הקשיים הספציפיים שיש להם להיות בקשר עם ארגון בישראל. האם יש קשיים כאלה? אז אנחנו לא לא חלק מהקלאסטר, מההתארגנות של ארגוני הבריאות, כי אנחנו לא ארגון בריאות בעצמנו, אבל ארגוני הבריאות עובדים עם מומחים מכל העולם, הם גם כן מאוגדים בארצות הברית ובמקומות אחרים, והם כן בקשר ובתקשורת עם רחבי העולם. אני לא יודעת עד כמה הם בקשר עם ארגוני בריאות נפש ישראלים. יש את רופאים לזכויות אדם שבאופן כללי הם בקשרים מאוד טובים עם ארגוני בריאות, עם הצלב האדום ועם ארגוני בריאות אחרים שפועלים בעזה. תודה רבה רעות, אנחנו כמעט מתקרבות לסוף המפגש. יש כאן שאלה של עידית לגבי האפשרות לקשר משפחות ספציפיות עם ארגונים כאלה. אם יש משפחות שיודעים שזקוקות לסיוע, את יודעת אולי איך אפשר כן. ליצור קשרים? איך? אז לכל ארגוני הסיוע שדיברנו עליהם יש אתרי אינטרנט ועמודי פייסבוק, אפילו עמודי פייסבוק לפעמים לפי פרויקט ספציפי. קל מאוד, אם אני אשלח את המצגת, קל מאוד למצוא אותם ברשת, לשלוח להם קריאה. אני לא יודעת מה תהיה מהירות התגובה שלהם בשלב הזה,
אבל בהחלט אפשר לקשר אליהם אנשים. רעות, תודה רבה לך, הזמן שלנו עבר תודה ביעף, לכם, תודה לכל מי נשמע שהצטרף שאנחנו והקשיב. קיבלנו רק הבלחה של העושר הזה, ובאמת הכוח האדיר שאת מתארת, ונשמח מאוד להעלות את המצגת, ואני בטוחה שגם נשמח לארח שוב את האגודה, לשמוע על העתירות שלכם ועל העבודה החשובה שאתם עושים גם בישראל. אז תודה רבה לך, ותודה תודה לכולכם לכם. שהצטרפתם אלינו. מחר, לצערי אני לא זוכרת מי מתארח. איילת, את זוכרת אולי? כן, תהיה נדירה אבודבאי סעדי, מנצרת, מנשים נגד אלימות ומחורת. תודה תדבר על רבה. התנגדות של נשים פלסטיניות. נשמח אם תצטרפו אלינו מחר, ושוב תודה רבה לך, רעות. תודה לכם. להתראות. תודה רעות.